החתונה של הגברת הימלבלו היא כבר באמת חדשות ישנות, מאז כבר שמענו על הריון סודי, ואז לא, ואז אתמול שוב כן, ושוב בלי סיבה אמיתית. היו אחלה תמונות היום בפפראצי, אתה יודע. שמה? שעוד פעם אמרו שסטארט ו... כן, ראיתי מצחיק נורא, כי פשוט בן אדם צריך למחוא כפיים כדי לפתוח את האוטו. אתה אומר, הוא לא צריך להוציא מפתח באוטו, מעתיק. כל אחד צריך להשתגע, את מאושרת? תודה. מה, כל כך מאושרים כשנגמר הפסטיגל? סיימנו 101 הופעות, זה כאילו, זה הרגיש שזה לא ייגמר לעולם. דניאל מורשת נראה אחד שהעבודה הקשה קצת גמרה עליו, ואולי אפילו הביאה לו רעיונות משונים להמשך. פשוט מה שעשיתי 6 שעות אחרי ההופעה האחרונה, פשוט נסעתי לחרמון ליומיים. ועכשיו נטס לניו יורק עוד יומיים, אז אני קצת איכשהו ככה מכין לי איזה רצפה רכה יותר. כל כך קשה כאילו? תראה, זה כבר נהיה אח הגדול באיזשהו שלב, כי יש לנו חדר אחד שיש בו 20 איש, ואנחנו תקועים שם רוב היום. תספר לי איזה צעקות שהיו מאחורי הכלי. נחנקת. הסטרפטוקוקוס חזר לי בזמן. למה אתם עושים את זה כל שנה? למה? קודם כל, כן, אנחנו מתפרנסים מזה, אנחנו נהנים מזה. סיום זה מרגש. הפסטיגל של השנה היה אולי המתוקשרים שבפסטיגלים. מחאת הסלפי, הפרידה סלש חזרה של פרידר פיניש, וגם הפציעה של תובל שפיר שלא ברחה מעינינו. אתמול הוא הגיע למסיבה בלי גבס ובלי פגיעה גדולה באגו. ככה זה שיש חברים טובים וקסם אישי, אין על מה להתחרט. לצחוק על תובל שהוא נפל מהסגווי, זה קרה? לא, זה יותר מבהיל. נראה שהיחידה שלא ססה לסגור את הבסטה היא ירדנה ארזי, ש101 הופעות בשבילה זה ממש בקטנה. קודם כל עברתי הרבה מאוד פסטיגלים וזה וזה, ונהניתי, להפתעתי לא היה קשה, היה מהנה, אחלה הפקה, אחלה כעס, חבל שנגמר. היית אחת מהחבר'ה או שהיה לך איזה חדר לבד? קיבלתי תנאים מאוד מפנקים. מה זה תנאים מפנקים? מעניין אותי. זה חדר בנפרד, עם כל הפסיליטיז, עם כל הפינוקים, וככה אפשר באמת לעבוד קשה ולעשות את זה בקלות. אני דיברתי עם ירדנה ארזי קודם, והיא סיפרה לי שהיא היחידה שקיבלה חדר לבד. בירושלים היה לנו חדר לכולנו יחסית קטן, והיה ממש בעייתי, היינו איזה, לא יודעת, 20 אנשים, זה קשה לשבת בחדר קטן 20 אנשים, אז כל הבנות דפקו לירדנה על הדלת, ירדנה, איך אכפת לך אם נבוא לחדר שלך? פשוט אין לנו מקום. והנה, היא קיבלה אותנו, עשינו שם הרי חדר בנות עם ירדנה, זה היה מושלם.